להגיע לחוץ לארץ, בשבילנו זה תיק. תמיד יש לי סיוט כזה שאני חוזרת הבית המובבת. איך נראית אריזה לחופשה שאין בה מסעדות קשרות? ישר עם אוברווייט, כי אתה מזמין ישר מזוודה אחת נוספת של כל השימורי. ממש מרגישה בחופש, פעם ראשונה. פתח צוהר לקהל צמא שרוצה להגיע והוא מגיע. אירוס כשר, לתפארת, קפריסין. טרנד המלונות הכשרים מעבר לים ממשיך לתפוס תאוצה. הכדורי גבינה האלו מיוצרים בצרפת כשרים ומגיעים לפה. הסלמון הוא אנגלי. אנגלי? כן, כשר. עלה כדאיפי מישראל, אבל הגבינה מצרפת. יש לנו כבר אנגליה, צרפת, ישראל. נכון. החלבה, כמובן ישראלית. המשגיח שלנו צריך ללכת לפנות בוקר למאפייה, להדליק את התנור. מה אתה אומר? בשביל שזה יהיה פת ישראל. השבוע הצטרף לחגיגה מלון הבריאות והספא סיקרט פורסט שבערי קפריסין. אנחנו נמצאים בלב הרי הקמאס, מעל פאפוס. זה בעצם יער סודי. הוא באמצע יער. להגיע לפה בלי שמכוונים אותך, בלי שמוליכים אותך לפה, לא תצליח. זיהינו צורך של אנשים שרוצים לצאת לחול, לנפוש ולאכול כשר. פנינו למלונות בקפריסין וביוון, ונתנו להם בעצם את האפשרות להביא קהל חדש, להביא ללקוחות חדשים, והחיבור בהתחלה הם קצת חששו, וזה פשוט עובד טוב. המלון הזה מקבוצת כהנא גרופ מצטרף לשני מלונות חוף בקפריסין, ושניים נוספים ביוון, בקריטים ובסלוניקי. אז חוץ מזה שאנחנו עוד רגע מוצאים את עצמנו בתוך המים, אוקיי. מה אתה מכין לנו לארוחת צהריים? אנחנו עושים פה קציצות עוף יווניות. אנחנו עשינו פה ציזיקי, לא חלבית. זה מרגיש כמו המקור? מקור אפילו יותר טעים. ממלכת בניית התפריט הכשר גויס השף אמיר כלפון, שהגיע הישר ממטבחי העילית של מלונות היוקרה של איסרוטל, בראשית ויערות הכרמל. גירוס, הגרסה הכשרה. הגרסה הכשרה, בדיוק. יש לנו כאן עוד תוספות וסלטים. יש לנו עוד תוספות. פאיה, במקום פירות ים, עשינו עם דגי ים מקומיים. מוגש לצדורת, ויש גם מרק קטניות, מרק שועית, לאווירה. לאווירה. ארוחת צהריים כלילה. גירוס כשר, לתפארת קפריסין. תפארת קפריסין. עיניי, יש מלונות בישראל שלא מגיעים לרמה הקולינרית הזאת, וזה אחלה ואליו. בקטע של אוכל, אני פקצה אמיתית. תקשיבי, מטורף. יש מה שרוצים ו... איך אומרים? בשפע. משהו שאנחנו לא רגילים אליו. לא היה כזה דבר לפני כן בכלל. חבילת ספא בסיקרט פורסט הכוללת טיסות, פנסיון מלא לחמישה לילות ושלל אטרקציות כמו שייט וטיול טרקטורונים תעלה כ-3,500 שקלים לאדם. חבילה דומה במלונות החוף בקפריסין ויוון תעלה פחות, כ-3,000 שקלים. ויש גם לא מעט הפתעות. שלום לשמעון פרנס, איזה כיף לפגוש אותך פה. היי. אני באתי לתת הרצאה לנופשים ישראלים שצמאים, פשוט צמאים, ללמוד על תרבות יוון. התגעגע לימים האלה של הטברנה? לי זה עושה געגוע. רשת המלונות הזו אינה יחידה. עוד ועוד יזמים ברחבי העולם כבר זיהו את הפוטנציאל ומכשירים עוד ועוד מלונות. לא רחוק משם, ריזורט מייקוניאן אוטופיה שבמיקונוס יציע לכם חופשה כשרה ויוקרתית בסוויטות עם בריכה פרטית ונוף עוצר נשימה. המחיר בעונה כ-1,500 שקלים ללילה. גם במרוקו מחכה לכם ריזורט כשר ויוקרתי במיוחד. מזאגן ביץ' שמשתרע לא פחות מ-250 דונם, בהם רצועת חוף עוצרת נשימה באורך של 7 קילומטרים, בריכות לילדים ומבוגרים והכל במחיר של 730 שקלים ללילה. נקפוץ לקופה קבנה, מלון גרנד הייאט שבריו דה ז'נרו ממוקם ממש על חוף הים, כולל בריכות, ספא מפנק ותוכנית קשרה למזמינים מראש. המחיר כ-2,200 שקלים ללילה. והנה הדובדבן שבקצפת. אתר הנופש המבודד אני וילה ברפובליקה הדומיניקנית מציע לאורחים 14 סוויטות משפחתיות עם ספא וחוף פרטי, וגם שף צמוד שיכין עבורכם במטבח הכשר כל מנה שתבקשו. המחיר, תחזיקו חזק, 18,000 שקלים לוילה ללילה. ובחזרה לקפריסין, שם שוקד שף כלפון על ארוחת הערב. ימאס. ימאס. מה אתה מכין פה? סביצ'ה ים תיכוני. מקומי. מקומי. גם קצת רימונים מהאזור, ים תיכון אי אפשר בלי עגבניות. איזה עגבניות?
הכנסת לתחום? בנות מקומיות שהפכנו אותן לחיך הישראלי, סוף לקי, לאות עגל, מוסקה עם טוויסט שלנו. איתם? בטח. דרג הכי טוב שיש. כמה זה קשה לבוא ולהכשיר מטבח? זה לא קל. עשינו מבצע הכשרה, הבאנו לפה רבנים שהכשירו את המטבח, ועכשיו המטבח הוא ברשותנו. כמו שהם אומרים, סיגה, סיגה. חיים. חופשה שהיא יותר יקרה לצרכן, חופשה קשרות? כמובן שהיא חופשה קצת יותר יקרה. להכשיר מלון זה סיפור של סביבה 100-150 אלף יורו. כשהם הבינו את התוכנית העסקית, כשהם הבינו שבעצם הם מרוויחים קהל איכותי. הבינו שזה כדאי? הם הבינו שכדאי, ולא רק שהם הבינו שכדאי, אנחנו עם אותה רשת בתי מלון מפתחים מלונות נוספים עכשיו. אם מלון לא כשר יעלה 70 יורו ללילה, אז במלון הכשר יעלה 80 או 90 יורו ללילה. מתבססים כרגע באגן הים התיכון. כי זה נגיש, זה קרוב, זה הקהל ישראלי מאוד מאוד אוהב לבוא, ויהיו הפתעות, אנחנו הולכים להפעיל רשת בתי מלון כשרה כל השנה בכל אירופה.